ריקרדו שלא יכול להופיע בשל קוצר נשימה, אבל על מה שאני אומרת, אני אומרת גם על, על דעתו. והוא דווקא דיבר על, על הטענה שאנחנו, הדור שלנו, קיבל המון המון היסטוריה, המון תיאוריה, המון מדיניות קודמת, וידע איך להתמודד עם העתיד. בנה את העתיד על הנדבכים של העבר ושל רעיונות של עבר. והיום ההרגשה היא שאנחנו לא הצלחנו להנחיל לדור הצעיר יותר את אותם ערכים. ולא השקענו הרבה באותה בניית ההיסטוריה, שמירת ההיסטוריה. אני אחר כך אפזר לכם כמה עיתונים שתחזירו לי, שסתם כי זה מה שהיה לי מתחת ליד כרגע, ובאמת תראו, כל התייחסות האלה הן משמעותיות ואמיתיות. אלא מאי? שמי שהוציא את זה לאור זה באמת החבר ערן, כמו חברה, חבר, ערן היקר. ופתאום הוא היחיד שהבין את הערך של השימור, של ההעברה, של ההנחלה, של מה שהיה. וזה דבר די נדיר, ממש. אני בגללך, בזכותך, אני התחלתי לחפש כל העיתונים הישנים ואת כל הערימות האלה ולנסות להיפטר מהם גם. ואז אני רואה, וואו, איזה נביאים היינו ממש, איך ידענו? איך אמרנו? ואם מישהו היה קורא את זה, אם הרבה יותר אנשים היו קוראים את זה, אולי היו יותר מבינים מה שהולך לקרות. וכל דבר ודבר שהיום קורה במלחמה הארורה הזאת, כל דבר זה כאילו כבר נאמר ונכתב והועבר. ומבחינה זאת התאו המנחיל ההיסטורי. וזה תפקיד נורא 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 חשוב.